וכולם, כאן אני ורביב, כאן מכללי פסגות. אנחנו בסקירה השבועית, היום יום ראשון, 25 לתשיעי. טוב, בואו נתחיל. שוב, אני מחבר אתכם לסקירות האחרונות. אני יוצא מנקודת הנחה שכל מי ששומע אותי שמע גם את הסקירות הקודמות, קבוע ברביעי וראשון. מי שלא, זה נמצא באתר, יש ארכיון. אז ככה, בשבועות, בואו נגיד בשבועיים שלושה האחרונים, אני דווקא דיברתי על עצירת הירידות, עוד אפילו בככה ב... בוא נדבר בצורה מאוד עדינה, דיברתי על זה, כרגע מה שאתם רואים זה הנאסדק, בצורה מאוד עדינה דיברתי על זה שאפשר לקנות מניות. אני בכוונה מתעכב על הנאסדק, כי אמרתי לכם דבר מאוד מאוד חשוב על הנאסדק, לשים לב על אזורי 2600 הנקודות, זו הרמה הזאת, אוקיי, זו התמיכה הזאת, נשים אותה במדויק. אמרתי לכם, פה זו רמה מאוד מאוד חשובה, כי למעשה זו תמיכה, אבל לא סתם תמיכה. כל הנפילה של הנאסדק הגיעה מדשדוש מאוד גדול. יש לנו פה תמיכה אחת, זו תמיכה רצינית, זו תמיכה של 5 חודשים. הנאסדק טיפס, דיברנו על זה שהעלייה הזו מאוד יכולה להיות כתיקון למהלך ירידות. אז אמרתי לכם דבר מאוד חשוב. בשבוע שבועיים האחרונים אנחנו מדברים על אפשרות של עצירת הירידות וקניית מניות עדינה והמשך המומנטום. אמרתי לכם, שימו לב ל-2600 הנקודות. שבוע לפני כן סגר טיפה, שבוע שעבר, מה שנקרא הרמה הזו נבדקה והוכיחה את עצמה כהתנגדות מאוד קשה בצורה חד משמעית. לא, אתם רואים, לא עלייה קטנה, אלא עלייה וסגירה מאוד ברורה מטה, אפילו עמודה בצורת אוקר, נר היפוך על רמת תמיכה שהופכת להתנגדות, על תיקון 50% פיבונאצ'י, שילוב של הרבה כלים טכניים. בעצם זה שהנאסדק התקשה פעם, פעמיים, שלוש, על רמת ההתנגדות 2600 הנקודות, אומרת בצורה ברורה שהעליות של התקופה האחרונה הסתיימו, ולא להתרגש מזה שאתם רואים פה. זה לא חוכמה לראות ירוק, לחשוב חיובי. הנה, אני היום ביום שאני מראה לכם ירוק, ירוק, ישראל ירוק, ארצות הברית ירוק, הנה הנאסדק שאני מדבר עליו בשלילה ירוק, אבל זה לא מעניין אותי הירוק הזה, זה שטיות. הירוק הזה לא אומר כלום. אם אתם חושבים שאנחנו הולכים לעליות, אז אתם טועים, כי ביום שישי ארצות הברית סיימה בעליות והיום ישראל עולה. חשוב מאוד לא לטעות פה. לכן זה שעכשיו אני בא ומדבר על המשך הירידות, זה כי עצרנו על רמה מאוד חשובה, וחד משמעית אחרי הצירה על הרמה הזו, פלוס תיקון בגבולות פיבונאצ'י, פלוס עמודת היפוך אוקר, רק ירידות לפנינו. לכן זה שאתם רואים פה ירוק, זה שלא להתבלבל. אי אפשר לראות יום ירוק, יאללה, חיובי. יום אדום, שלילי. צריך לעבוד על פי רמות, על פי דרך. לכן, ברמה השבועית כולנו מבינים את הקושי ואת איתותי חולשה שמגיעים מארצות הברית. בואו נעבור לרמה היומית. ברמה היומית, הנאסדק נראה למעשה בצורה הזו. נמחוק את פיבונאצ'י של השבועי שלו. הנה, אז יש לנו פה את היום עליות. היום עליות הזה לא משנה שום דבר. תראו איזה פער יש לנו. זה בסדר, הוא יכול גם לעלות מחר. ביום שני הוא יכול טיפה לעלות, אבל כל עלייה לפער הזו זה מבחינתי עלייה לצורך ירידה. ההפך, אם הוא יעלה לפער ועוד פעם ירד, יהיה לי עוד איתות נוסף לדעתי שהשוק האמריקאי צריך לרדת, יהיה לי איתות נוסף. לכן כל עלייה לפער הזה ושוב איזה נר היפוך פה, זה הזדמנות לעשות שורט ברמות יותר גבוהות של השוק. אז השוק האמריקאי, אחרי שהוא קשל ברמה הקריטית שלו, שזה 2600 הנקודות, מבחינתי בשבוע שבועיים האחרונות דיברנו על איזשהו עצירה של הירידות, עכשיו מבחינתי אני דוגל בהמשך הירידות, וחשוב להבין. בגלל שאני פה נמצא איתכם ביום ראשון ורביעי, ואני מדבר איתכם במהלך הקצר, אתם חייבים להבין שפה אנחנו מדברים גם על שינויים. כלומר, אם לפני שבועיים שלוש דיברתי על עצירה, זה כי ראיתי פה תחתית קטנה בשוק האמריקאי, והבנתי דבר מאוד פשוט, שהרגל הזו חייבת לקבל תיקון, ו-2600 צריך להיבדק. עכשיו זה שהנה עוד חוו שבועיים שלוש ואני משנה את דעתי, כי אני פה מדבר איתכם רק על דווח קצר. ושסוחרים לדווח קצר, משנים את הדעה המון פעמים, כי השוק משתנה המון פעמים. הוא יורד, הוא עולה, עכשיו הוא ימשיך לרדת, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו לשוק. זה לא שאני מדבר אתכם פעם בחודש, ואני אומר לכם, תשמעו, אנחנו בשוק יורד, וגם אם השוק עולה שבוע, שבועיים, זה עדיין מה שנקרא עלייה בתוך מגמת הירידה הגדולה. אז, בניתוח שכזה, למעשה נצמדים לאותו כיוון כמה חודשים, והכיוון הוא כמובן ירידה. כשאני מדבר איתכם על דווח קצר, מספיק שהמגמה היא מגמת ירידה, אבל מספיק שאני צופה תיקון מעלה, אני כבר מתאפר ואומר, זהו, הסתיימו בשלב הזה ירידות, אפשר אפילו לקנות מניות לדווח קצר. כלומר, אני סוחר את התיקון של מגמת הירידה. אבל זה שמנתחים את השוק פעמיים בשבוע, ורוצים להבין אותו ממש לדווחים היותר קצרים, גם שינויי הדעה, בהתאם לשינוי השוק,
הם לעתים יותר תקופות. לכן, הנסדק ברמה השבועית מראה המון ניתותי חולשה. תסתכלו גם על ה-S&P 500. הרמה הזו שאתם רואים כרגע זו הרמה הזהה מבחינתכם ל-2600 בנסדק. גם פה ה-S&P עלה, עשה תיקון כמו התיקון של הנסדק. אוקיי, הנה זה, אני חוזר שוב לנסדק, אני מנסה להראות לכם את הדמיון ביניהם. אתם רואים, זה התיקון, זה ה-2600. אותו רמות יש לנו גם ב-S&P. זו הרמה החשובה, זה התיקון. גם ה-S&P, כמו שאתם רואים, מראה על סימני חולשה. כלומר, השווקים מראים על סימני חולשה. יכולים להיות לנו יום עליות שם, יום עליות פה, אבל השוק בשבוע האחרון הראה שוב שטכנית הוא שומר על רמות התמיכה החשובות שעדיין משמשות כהתנגדות. אז זה אומר שלמרות שרואים פה עליות, שם עליות, השוק חוזר לירידות. מאוד מאוד תנודתי, זה ברור. הנה תל אביב 25. תראו, תל אביב 25 עצר על רמת 1000 הנקודות. ועצר פה על רמת התמיכה, ואמרתי לכם, ברגע שאנחנו רואים את זה, מבחינתי השוק הישראלי מראה עצירה. אז תראו, עצם זה שהשוק הישראלי לאחרונה מראה עוצמה, זה מאוד הגיוני, כי אל תשכחו שבחודשיים האחרונים אנחנו במפגרים אחרי האמריקאים בשלילה של 12%, כלומר, השוק האמריקאי ירד פחות, כלומר, השוק הישראלי ירד יותר מהשוק האמריקאי ב-12% בסי. זה אומר שהשוק הישראלי יכול לראות חולשה בשוק האמריקאי ועדיין לא לרדת יותר מדי. זה מבלבל, אבל זה המצב. כלומר, בדרך כלל אנחנו עוקבים מאוד במקביל על השוק האמריקאי, ובגלל שירדנו הרבה יותר ממנו, עכשיו סיכוי מאוד גבוה שזה יתאזן. כלומר, רק אם יהיו ירידות מאוד מאוד חריפות בשוק האמריקאי, השוק הישראלי ימשיך לרדת. אבל אם השוק האמריקאי הולך לרדת בקרוב, כמו שאני חושב, אבל זה לא ירידות יותר מדי חדות, השוק הישראלי, לא הייתי ממליץ לקנות מניות, אבל בהחלט הוא אמור להראות, לשמור על יציבות, למרות שזה יפליק. כאילו, אתם מצפים לראות יום ירידות בארצות הברית, ואז ירידות חדות בשוק הישראלי. בגלל שבחודשיים האחרונים ירדנו הרבה יותר, זה אמור עכשיו להתאזן, ככה זה עובד. מי שבחסר הוא מתאזן. לכן השוק הישראלי שומר על יציבות. אם אתם רוצים לתרגם את היציבות הזו לקניית מניות, אני לא הייתי ממליץ. ארצות הברית יכולה, המהלכים, אתם רואים איך שזה נראה? הנה ה-S&P, התיקון, התמיכה ששימשה כהתנגדות, כל הדברים האלה יכולים להביא ירידות מאוד חדות. זה יהיה מאוד מאוד מסוכן לראות היום אחוז 8 בשוק הישראלי ולהתפתות לקניית מניות, לא הייתי ממליץ. אז זהו, כמו שנראה, השוק האמריקאי מראה תפנית מהשבועיים האחרונים שדיברתי על איזשהו עצירה ואולי חזרה של... לא אולי, ודיברתי על אפשרות של לקנות מניות, אבל הדגשתי כמה פעמים, אפשר לשמוע את זה שוב בסקירות, דווח קצר, דווח קצר, דווח קצר. משום שהנה ככה נראה הנסדק במגמה הגדולה שלו, הוא נראה במגמת ירידה ברורה. בתוך השבועות האלה של העליות, ראינו בדווח הקצר אפשרות לקנות מניות. לכן הדגשתי דווח קצר, ונתתי דגש מאוד חשוב על 2600 הנקודות. אז זהו, השוק יכול לייצר תפנית לירידות מאוד גדולות בקרוב, לכן סטופ קניית מניות לדווח הקצר. להיות מה שנקרא שוב פעם מוכנים לאיזשהו ירידה. דווקא בשוק האמריקאי הפעם אני צופה ירידה יותר חדה מהשוק הישראלי. שוק הישראלי אמור מה שנקרא לנסות להאחז ברמת האלף נקודות, כי בסופו של דבר הוא יהיה מושפע מהשוק האמריקאי, אבל לפי דעתי הוא יהיה מושפע פחות ממה שהוא הושפע בחודשיים האחרונים שהיינו מאוד מאוד חלשים, לעומת השוק האמריקאי שהיה קצת פחות חלש. אז זהו. יום רביעי לא תהיה סקירה, זו הזדמנות לאחל לכולם חג שמח, שנה טובה, אנחנו נתראה שוב ביום ראשון, להתראות.